המשנה אומרת, כל העושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד. פרקליט זה עורך דין. המקובלים אומרים, תדע שזה תפשיטו. ברכת, לקחת כוס מים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, ברכת ושתית, בראת מלאך. אם היה לנו עיניים רוחניות, היינו רואים איך פורח מלאך, נברא מלאך ופורח, הולך ממתין שם עד 120 של אדם שיבוא לסנגר עליו. חוץ מהעניין שהגמרא אומרת, כמה מעלות יש בעניין של הברכה. המחקרים שעשו, שאפילו איכות המים משתנה כשמברכים על המים. בספר המהפך הבאנו את המחקרים האלה. עד כמה איכות המים משתנה, שאם משקים צמחים, רואים את ההבדל בין מים שהושקו במי ברז רגילים, לבין מים שהושקו במים שברכו עליהם. כל אחד יכול לבדוק בבית, אם צלחת מצה של צמר גפן וזרעים, יניח בחדר שהטמפרטורה זהה לחלוטין, שלא יהיה הבדלים בתנאים הסביבתיים. במשך שבועיים ישקה את הזרעים האלה של שועית או חומוס או עדשים, לא משנה מה, ישקה אותם במים של מי ברז, ואת הצלחת השנייה במים שברכו עליהם, או קראו תהילים. אחרי כמה שבועות יראה את ההבדלים. אנשים שלא האמינו, סיפרו לי, שלא האמינו למראה עיניהם כשראו את התוצאות. אז אם בצמחים זה מצמיח בגובה שונה לחלוטין מהשני, כמה בריאות האדם מקבל. אבל אנחנו מברכים לא בשביל הבריאות, כי זו האמת. שאלוקים נתן, אומרים לו תודה רבה, מברכים אותו על כל דבר שאוכלים. אבל באותה שעה, בורא מלאך, שהמלאך הזה מסנגר עליו. ראה בן אדם ברחוב בדיכאון, נתן לו חיוך, מה שלומך, הכל בסדר? תפיחה על השכם. נתן לו חיות, בראת המלאך באותה שעה. הניח תפילין בבוקר, לחוץ לצאת לעבודה, אומר אין מצב, כמו שאני לא מוותר על אוכל, לא מוותר על תפילין. כמה צריך להקפיד, אתה עושה מצווה, תעשה אותה הכי טוב. תעשה אותה בצורה מושלמת, בורא פרקליט שמגן על האדם בעולם האמת.